משמעת לילה, אין פנסים. תתני לעיניים שלך להתרגל לחושך. יאללה. זה לוקח משהו כמו 10 דקות. בוא נראה מה יצא. וואו. זה שביל החלב. זה. אפשר לראות את שביל החלב בעצם רק בעונה, בגדול בארץ בין אפריל לספטמבר. וואו, לא, אבל לא רואים את זה. זה שם, זה שם. בוא. אנחנו היום נתנסה בעיקר בצילום בטלפון ובצילום במצלמות קטנות למי שיש. אנחנו נצטרך עצובה ונצטרך את הטלפון שלנו, ובגדול, זהו. אני יושבת פה, מצפה רמון, חשוך, קצת קריר, קצת הרבה, אבל באנו לראות כוכבים. זה, אותם בק, מה אתה עושה בחיים? אני צלם נופים, מקצועי, מדריך לצילום ועריכה, ותחום ההתמחות העיקרי שלי הוא צילומי לילה. אז אני יודע המון על הכוכבים ועל שמי הלילה, חלל וכולי, וכמובן אני הולך לצלם אותם. מי שיהיה לו קשה לצלם פה זה אתה, תומר. נראה לי נתחיל עם קפה. קפה יהיה טוב. לא רגילה להיות תראה בשעות כאלה, אני מהסחים שבתשע במיטה בה. איזה לילות בעצם אפשר ללכת לראות כוכבים? אנחנו נרצה ללכת לראות כוכבים בלילות חשוכים. האופציה שהרוב מכירים זה בעצם בתחילת חודש עברי, או בסוף חודש עברי, כשהירח ממש ממש קטן, אבל יש עוד אופציה, בעצם הירח בעצמו גם זורח ושוקע, בדיוק כמו השמש שלנו, אז אם אנחנו מגיעים לפני שהירח זורח, גם אם זה יום של ירח מלא, אז אנחנו עדיין יכולים ליהנות מהזמן שבין שקיעת השמש עד זריחת הירח. אפילו אין לנו את האור של הירח, רק כוכבים. נכון. כוכבים לא מהירים, כאילו הם סתם עושים פוזה. כוכב זה בעצם שמש, בדיוק כמו השמש שלנו, רק ממש ממש רחוקה. אני מרגישה שכל שאלה שאני שואלים מטומטמת, אני כל כך לא מבינה בזה. כל שאלה שלך זה שאלה ממש ממש חשובה, ויכול להיות שאנשים עבדו עליה מאות שנים על מנת לענות על השאלות האלה. אז בעצם אפשר לדעת צפון, דרום, מזרח, מערב לפי הכוכבים, נכון? אנחנו ממש נעשה את זה עכשיו. מה שאנחנו מחפשים זה 3 כוכבים שיוצרים מהן איזושהי ידית כזאת, ואז משהו שבצורת טרפז, ובגלל זה קוראים לזה עגלה. אז אנחנו מסתכלים בעצם על הידית של העגלה, ואז אנחנו מסתכלים על הצלע הקרובה לידית. כן. ואחרי זה אנחנו מסתכלים על הצלע הרחוקה מהידית, ואנחנו נלך משהו כמו 3 פעמים ימינה, עד שנגיע לכוכב שהוא באופן יחסי בולט בשטח שלו. אוקיי. 1, 2, 3, ובום, הגענו לכוכב. זה כוכב הצפון. מגניב. עכשיו תורך, למצוא את כוכב הצפון. קחי, תראי לי. אוקיי. יש פה 3 כוכבים שיש. רגע, אנחנו נעשה את זה קצת יותר קשה. להסתובב 3 סיבובים סביב עצמך, לאבד כיוון, לאבד כיוון, לאבד כיוון. לא עושים דברים כאלה לנכים. לאבד כיוון, לאבד כיוון. זהו, עכשיו את יכולה. 3 כוכבים, איך אני מרגישה את זה על מידה מצטיינת. אז יש פה 3 כוכבים שיוצרים מעין ידית מחוברת לאיזשהו טרפז. זה כוכב הצפון, דרום, מזרח, מערב. יפה מאוד. הירח יעלה משם. כל הכבוד. יס. אז אני, יש לי קצת ידע להרשים. יש לך ידע להרשים. רוצה ללמוד איך לצלם כוכבים? כן. יאללה. כן. אנחנו עכשיו בעצם נלמד איך לצלם מהטלפון. כשלמעשה אנחנו כרגע נשתמש באייפון, אבל זה בעצם לא כל כך משנה. יש אפליקציות שיודעות לעשות את זה, גם בטלפונים הישנים יותר. אוקיי, מה זה חשיפה ארוכה? שאורך התמונה יהיה כמה שיותר ארוך. לרוב זה בין 10 שניות ל-30 שניות. כדאי לנו מאוד לשים את המצלמה על טיימר, כדי שכשנלחץ על הטלפון, אז הוא בעצם זז ורועד. זה בכזו רמה שאסור לזה אפילו לזוז כזה מילימטר? כן, אפילו לא במילימטר. אנחנו ניקח ונשים אותה בצורה כזאת, שתהיה יציבה. רגע, אני אתיישב. אנחנו נרצה ליישר אותה, אוקיי? כמה שהאופק יהיה ישר. חשוב מאוד שאנחנו נסגור את האורות, לפני שאנחנו מתחילים לצלם. 10 שניות חשיפה, ונעשה טיימר. נגיד 10 שניות טיימר. אפשר גם 3, זה גם בסדר. והנה, אחרי 30 שניות בעצם, אנחנו רואים את הכוכבים מעולה, אנחנו רואים את שביל החלב, ניכנס לעריכה של התמונה, להעלות את הבהירות טיפה, כי התמונה עדיין תהיה חשוכה, ונעשה קצת הדגשות, וניגודיות, שזה קונטרסט, ובואו נראה את התמונה שקיבלנו. נשאר רק כוכבת אחת להוסיף פנימה. איך את לא זזה? אני תופסת נקודה. יפה. אסתי? כן. לכי קצת ימינה. יופי, מעולה, ותאירי שמאלה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה גם להוסיף קצת אור עליה, כדי שנקבל גם אותה יותר בהירה. בואי, בואי, תראי. וואו, זה יפה. וזה מטלפון. זה מטלפון. במצלמה אנחנו צריכים לעבוד קצת יותר קשה לרוב. נצטרך לשחק קצת עם הנתונים בעצמנו. מהירות סגר של 30 שניות, איזו
של בין 3,200 ל-6,400, ומפתח צמצם אנחנו נשים הכי פתוח שאנחנו יכולים, זאת אומרת המספר הכי קטן. אוקיי, מי שיש לו מצלמה בטח יבין. אז צריך לשים על מנואל? צריך לשים על מנואל, נכון. הנה, אני גם מבינה משהו. אסתי, מוכנה? שנייה, הגיע לפה ברחש. גילה אור. וואו, אתם חייבים לנסות. ותעלו לנו בתגובות, תכתבו גם את הטיפים שלכם. אז הדלקנו מדורה, כי קר פה. תביאו בגדים חמים שאתם באים לראות כוכבים. אני מוכנה, אני רוצה לראות כוכב נופל היום. אוקיי, אז הדרך הכי טובה לראות כוכבים נופלים זה פשוט סבלנות ולנסות להסתכל על כמה שיותר מהשמיים. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו פשוט נביא איזשהו מזרון או משהו כזה שיהיה לנו נוח, ואפילו קרית, ופשוט נשכב עם הראש כלפי מעלה, ופשוט נחכה עד שנראה אחד. איזה פינוק! פשוט לחכות. הכל כזה מתחיל לזוז באיזשהו שלב, אז מה בעצם אני צריכה לראות? הולי פאק. ראית? ראיתי אותו חזק. לא ראיתי. צילמתי אותו. לא פירה. לא מרוכזת. אני מאוד מרוכזת. אני מאוד מרוכזת. אף פעם לא הראה בשעות האלה. שתיתי מלא קפה, אני סופר מרוכזת. הוא מתחילה לעזות לי פה דברים. יו, תהיה חללית. מה, זה ציפור? זה מטס? לא, זה ספיידר. הנה, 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 ראיתי, ראיתי. ביקשת? כן, עוד אחד. זהו, אסתי, הולכת לישון? כן, זה לילה ראשון שלי לבד בשטח. תמיד יש לידי אנשים שעוזרים לי, ועכשיו פעם ראשונה לבד. יאללה. בהצלחה, לילה טוב. לילה טוב. תמשיך קצת בחיים אחר.